מ-0 עד 100%, כולם יודעים שיש בורא לעולם? בטח. 100%? לא, יש פחד מסופה. או שיש ספק. לא דובר על ספק, רוצים לראות בעיניים. אני 99.9%. גלי רדיו, אתה רואה בעיניים? כן. איפה? ברדיו. לא, גלי רדיו. גלי רדיו, אתה רואה בעיניים או לא? תעביר, הוא לא רואה. גלי רדיו באוויר, רואים או לא רואים? לא יודע לו מה זה גלי רדיו, כבוד, אולי הוא לא מבין. הוא לא מפה. איך אתה שומע את הרדיו? מאיפה אתה שומע? איך אתה רואה אותו? גלי רדיו מפה, רואים או לא רואים מפה? עכשיו מסתכלים, רואים באוויר גלים או לא? אפשר לגעת, אפשר לראות, אפשר להריח, אפשר לשמוע, כלום. אבל למה אתם עולים על מטוס? איך אתם לא פוחדים? המטוס מגיע מפה עד ישראל, מה מראה לו את הדרך? לא, לא, לא מפחדים ליפול. איך יודעים שהמטוס יגיע לישראל ולא לסוריה? יש היום לוויינים מיוחדים. מה מביא את המחשב לישראל ולא לסוריה? הגלי רדאר, נכון? רדאר, מה זה הגלים האלה? אי אפשר לראות אותם באוויר, אז למה אתה עולה על מטוס? אתה יודע למה? כי אתה סומך על זה. אני אגיד לך למה. כי עכשיו בן אדם מדבר בקליפורניה, אתה מדליק טלוויזיה, אתה רואה אותו פה בניו יורק אחרי שנייה. איך הוא הגיע מקליפורניה לניו יורק? זה אנחנו לא בניו יורק, אנחנו במיאמי. נו, אתה אחד בניו יורק עכשיו מדבר, אתה רואה אותו פה במיאמי. כן, סקייפ. אה? כמו סקייפ. אז אתה רואה את התוצאה, אתה כבר יודע מה יש באוויר, אתה לא צריך לראות. אתה רואה את התוצאה, אתה יודע מה יש. אתן לך דוגמה. אדם, איך יודעים שבאדם יש נשמה? לפני שקוראים בתורה שכתוב שהקדוש ברוך הוא הכניס את הנשמה בתוך הגוף. זה כתוב מפורש בתורה. איך יודעים לפי השכל שלאדם יש נשמה? כשאלברט איינשטיין מת, פתחו את המוח שלו ואת הגוף, לא בדיחה, התחפשו בכל הגוף שלו איפה כל הידע שלו. איפה כל מה שהוא ידע? איפה זה? בתוך הבשר, בתוך הורידים, בתוך הלב, איפה זה הידע? ידע רוחני, יש אותו בתוך גוף בשר, בתוך חתיכת בשר, אפשר להוציא ממנה ידע? אז איפה הידע של הבן אדם? יש בבן אדם משהו רוחני, מה מוח? מתי מוח? מוח זה גוש בשר, מה זה מוח? ראית מוח של פרה איך נראה? ככה נראה בן אדם, גוש בשר. אוכלים את זה על האש, עושים את זה מוח. יש בארץ אוכלים מוח של פרות. מה יש בפנים? תן לך מיליארד דולר, תוציא מתוך המוח של בן אדם אינפורמציה. לא שיש לי, אני אתן לך. איך אני כל כך בטוח? כי אתה לא תוציא כלום. תגיד שאדם מת, כמה כסף תובעים? כמה הגוף של בן אדם שווה? $2. מלח, ברזל, מים, $2, כל הגוף. כמה תובעים? 20 מיליון, 100 מיליון, למה? לא משלמים על הגוף. גוף לא שווה כלום. גוף זה סתם מעטפה. כתוב בתורה, ויצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, נשמה שהיא חיה, זה החיים, לא הגוף, ויהי האדם לנפש חיה. שלושה שלבים. קודם כל בנה בובת חול. איך בונים בים בובה? בובה יכולה לזוז, לדבר לו, נכון? מה זה גוף האדם? חומר, כלום, חול. נפח באפו, כמו שמנפחים אוויר בבלון, איך שאתה מנפח אוויר, הבלון מתחיל לעוף, נכון? כן. מה מזיז את הבלון? האוויר שמתוך הריאות שלך יצא, נכנס לתוך הבלון, הוא נשאר שם פוראבר. הוא יכול לעוף פוראבר, אלא אם כן הוא מתפוצץ. כל עוד יש בפנים האוויר, זה אף. הנשמה זה אנרגיה, זה נכנס בתוך הגוף, פתאום הבן אדם מדבר, פתאום הוא רואה, פתאום הוא זוכר. עכשיו, האדם היה לו תאונה, קיבל מכה מאוטו, מת. כמה דקות הוא מת, פתאום אחרי 40 דקות הוא חוזר לחיים. 30 מיליון אמריקאים, לא, סליחה, 30 מיליון אנשים בעולם מתו וחזרו לחיים. 8 מיליון מתוכם באמריקה. עכשיו, לפי המדע, בן אדם שמת, 6 דקות, 6 דקות הוא מת, אין לו גלי מוח, אין לו גלי חמצן, אתה נוגע בו, הוא לא מרגיש כלום, אתה יכול לסטרוף אותו עם סיגריה, הוא לא עושה שום רעש. זה נקרא מוות קליני. אם הוא מת יותר מ-6 דקות, גם אם הוא יתעורר, המוח שלו, תאי הזיכרון צריכים להיפגע מאוד. הוא לא זוכר מי בחדר, איך קוראים לו כלום. אבל בדור הזה קורה משהו מאוד מאוד מעניין. עד לפני 20-30 שנה, מי שהיה מת יותר מ-6 דקות, אם הוא קם, נגמר הסיפור. עדיף לו לא לקום. היום, בדור שלנו, פתאום רואים שהקדוש ברוך הוא נותן לאנשים למות,
אפילו אחרי שעתיים, יש אחד בעוד יומיים היה מת, יומיים היה מת, בעודו. כן, עכשיו בעודו הם לא קוברים מהר את הגופה, מזכים אותה, לא יודע, שורפים אותה, אחרי יומיים הוא קם לחיים. שש דקות הוא מת, גמרנו. עכשיו שהם קמים לחיים, רק אז הם מתחילים להרגיש את הכאבים של הסיגריה. נגיד שעכשיו הוא היה מת 10 דקות, נכון? שרפת לו את הגופה, תצבות אותו, תרביץ לו, תיקח ברזל, תשבור לו את העצמות, שום דבר הוא לא אומר. פתאום הוא קם, הנשמה נכנסה בתוך הגוף, הוא מתחיל להרגיש כאבים. מה מרגיש כאבים? לא הגוף. הנשמה. הנשמה. עובדה, הגוף לא צעק, לא אמר כלום, לא הרגיש שום כאבים הגוף. ברגע שהנשמה נכנסה בפנים, אני עשיתי סרט, הסרט הראשון בהיסטוריה של העם היהודי אני עשיתי. לא, אף אחד לא ידע מה זה וידאו, אף אחד צחקו, שאמרתי לאנשים בוא נעשה סרט, סרט מה הדתיים לסרט, מה? אמרתי כן, נעשה את כל מה שאנחנו מראים בסמינרים, נעשה סרט. נוכיח שהתורה אמת, חיים אחרי המוות, נראיין אנשים ברחוב, נעשה את זה, לא היה לנו הרבה כסף. כמה אלפי דולרים לא היה לנו, עשינו סרט. 500,000 קופיז עשינו עד היום. 500,000 קופיז, כמה יהודים יש בעולם? 13,000,000 יהודים. 500,000 קופי עשינו, כל אחד דולר עלה. חילקנו את זה לכל פינה בעולם. עשינו תרגום לעברית, אנגלית, תרגום לרוסית, תרגום לספרדית עשו, במקסיקו. למה? כל בן אדם שראה את זה, הוא ישר הבין. יש בורא לעולם, התורה של עם ישראל ממנו, יש חיים אחרי המוות, יש שכר ועונש, יש תכלית לחיים, כל מה שיהודי לא ידע, עכשיו יודע. אבל אני לא יכול לעמוד עם אקדח להגיד לו מה לעשות. תכף אני אראה לכם מה התורה אומרת, הכל יהיה לכם ברור. לאט לאט, סבבה. על מה השיעור, לא? על מה השיעור? מה אתם רוצים? על מה אתם רוצים? אתה רוצה להראות לנו שיש בורא לעולם? לא, לא, לא. אני תכף להתקדם הלאה. סבלנות. זה הקדמה. מה הנושא? על העולם הבא, אפשר ככה, שכן, במורשים כאלה. אז תשמעו טוב. אז התורה אומרת, איך אדם מת? איך אדם מת? וישוב עפר אל ה... ותשוב הנשמה אל בעליה, כי הוא נתנה. הנשמה חוזרת לבוס. והגוף ישוב אל העפר, כי ממנו לוקח. הגוף חוזר לעפר, כי ממנו הוא נלקח. אז זה המוות. אז הנשמה הולכת לאיזשהו מקום. בתורה כתוב שרחל, אשתו של יעקב, מתה. לא כתוב שהיא מתה. מה כתוב? שהנפש שלה יצאה. זה מה שכתוב. שהנפש שלה יצאה, ואז היא מתה. זאת אומרת, קודם כל יש יציאת הנשמה, אחרי זה הבן אדם מת. איפה הולך הנשמה? כשאדם מת, לא כתוב עליו בלוח מודעות שהוא מת. אצל היהודים אף פעם לא כתוב מת. מה כתוב? נפטר. נפטר. מה זה נפטר? כמו אחד שהתפטר מהמשרד הזה, הלך לעבוד במשרד אחר. נכון. הוא לא מת, הוא חי, היה פה, עכשיו הוא פה. מה עוד כתוב? הלך לעולמו. מה זה כל מה שכתוב? אתם חושבים סתם דבורים כתובים? מה זה הלך לעולמו? לא, אני לא סתם. אני לא סתם רציתי שתתקרבו אליי. לידי אתם תתביישו לדבר. שמה אתם מדברים ביניכם. מה אתה עושה לי ככה? מה? אז תוכל, מה אתה צריך לדבר? תוכל בלי לדבר. לא. תתקרבו, תתקרבו. גם פה יש אוכל, נראה לי יותר משם. לא, אבל גמור, איזה אתם כזה? לא, אני לא צריך עד כדי כך קרוב. התקרבתם, מספיק. אז אני יושב פה. אה, קור, לא יודעים את ההרצאה. תן להם דוגמים מה הקומר שאל, מה אתה שאל ומה אתה ענית לו. תן להם דוגמה כרבה. מה הבעיה? למה לא נתתי לכם אתמול דיסקים? למה לא נתתי לכם? הם מבצלים, נסתכל, אוהבים בלייב. הוא מדבר על הקומר, ההרצאה שהיה עימות עם הקומר. זה משהו צוותה אחרת. איזה קומר? עכשיו, איך אתם צילמתם? צילמנו, אם צילמנו, הם שמרו בקווינס תוך יומיים שהולך להיות כזה דבר, כל קווינס באו. איך זה קרה? בכנסת של מישאל, ככה זה היה. שיש אחד בוחרי, קוראים לו מישאל, בחור היה אז בן 21, הוא בא לכמה שיעורים, נשמה טובה הבחור הזה, ישר חזר בתשובה. אולי שלושה שבועות חזר בתשובה. אז האדם הזה, או הבחורצ'יק הזה, הוא עדיין הולך להתאמן במכון כושר, אז הוא הלך לג'ים, אז אחד מהנוצרים ישר ראה שיש לו ציצית, התלבש עליו. ככה הם עובדים. הם בכוונה הולכים על בעלי תשובה חדשים שהם עוד לא יודעים, הם מחפשים את השם, מכניסים להם ישר את היושקה שלהם. בוא, תבוא אלינו, יש הרצאה,
ואם חסר לך כסף לרנט, אז הם ישר באים עם הכסף, יש להם הרבה כסף. ככה זה עובד. אנחנו שיש לנו אמת, אני שמראה את האמת ליהודים, אולי 100 פעמים אמרתי בוויבסייט שלי, מי רוצה לעזור לי לתת לי כסף שאני, עולה לי כל דיסק שאני מחלק דולר. מי רוצה לעזור לי? כל יהודי שיראה את הדיסק הזה כמעט בטוח יחזור בתשובה. זה כמעט בטוח, רואים שזה רק עניין של זמן. איך הוא יכול לחיות בשקר? הוא ראה שהכל אמת. במיוחד הדיסק של השעות, 3 שעות שעשיתי. יש שם שעה בסוף רצח. בן אדם רואה זה מתחיל לפקוד. אנשים בוכים, טון של דמעות, בוכים, עושים תשובה. כבר על המקום חזרו בתשובה. נגיד שעוד שבוע הוא יחזור להיות מה שהיה, זה גם נחשב בשמיים תשובה. למה הבן אדם מתבייש, התחרט, עשה תשובה, למחורה צריך קצת להשתנה, כבר קנית את עולמך. אני אומר, תנו, נחלה כל מצווה שהם ישמרו באים לחשבון שלך. אף אחד לא רוצה לתת. אולי 4-5 אנשים מתוך אלפים של אנשים, אף אחד אין לו שכל. במה הם משקיעים? בתי כנסת, קח $1,000,000. אני יודע מה, מסיבת חנוכה, קח $17,000. מה יצא לנו מזה עכשיו? יאכלו סופגניות, יסבירו. מצווה יצא מזה משהו? כלום. בכסף הזה היית מחזיר 10,000 משפחות בתשובה, אבל אף אחד אין לו שכל. בודדים הם האנשים שמבינים איפה להשקיע את הצדקה שלהם. רוב האנשים לא יודעים. אפילו נגיד בן אדם החליט לקנות ספרים לחלק. מאוד יפה, יש ספרים טובים. כמה עולה ספר? $15, $17, $20. הספרים האלה של רב זמיר כהן, כמה עולים? $50 כל אחד. זה ספר נפלא. כמה אנשים בעולם יש להם סבלנות לקרוא ספרים בדור העלוב הזה שלנו? אני אומר לכם, אני 15 שנה מדבר עם אנשים. כמעט כל בן אדם שנתתי לו ספר במתנה, ממה שתרמו לי, אף אחד כמעט לא קורא. אתה נותן לו דיסק, שעה, שנתיים, הוא יושב נהנה. נכון, לא כולם יראו את הדיסק, יש כאלה יזרקו את זה. מהכבוד שלהם לא רוצים לראות. מה אכפת לי? אז הלך דולר. אז ה$10 האחרים יחזירו 2 בתשובה. מה אכפת? זה איך אומרים? Game of numbers. וזה עובד. ברוך השם, לא רוצה חלילה להתרברב, ולא בשביל זה אני באתי לספר, רק להבין לכם איך הוא עובד. אלה הנוצרים יש להם מיליארדים! כמה הם תופסים? 20 יהודים בשנה. מיליארדים! אני לא צריך מיליארד, $1,000,000, הייתי מגיע לכל יהודי בעולם. עושה רעש, בלגן. יש עוד כמה, אני לא הדרשן היחיד, יש עוד עשרות של דרשנים טובים. היינו מגיעים לכולם, זה הכל עניין של כסף. הנה הרב זמיר כהן, שיהיה בריא, הוא הקים אתר טלוויזיה. עולה הון תועפות, אני יודע כמה עולה להחזיק אתר טלוויזיה. הוא אמר לי לעצמו, והרב והעוזר שלו ניסים, הוא הלך, התבזה פה, הלך למקסי, הלך לעשירי תבל, למיליארדרים. סתם שלחו אותו בביזיון, נתנו לו $1,000 וזה. עכשיו מה, אם היה להם שכל, אמרו לו, אתה יודע מה, כמה עולה לך? נגיד, יש ביניהם כאלה שלהם מיליארדים, לא מיליונים. לא הלכו לסתם אנשים, הלכו לאחד מיליארדרים הכי גדולים בניו יורק, ביהודים. היה אומר לו, כמה עולה לך אתה? נגיד, $10,000,000, הנה צ'ק, כל הזכויות שלי ושלך 50-50. אתה מוכן? תחתום פה, בוא נעשה הסכם, הנה כך. גמרנו, מסודר, הוא לא צריך להזיז כלום. כמה מצוות יהודי עושה ביום? הניח תפילי, מצווה אחת. מטטף בטלית, 2 מצוות. נכון? אכל, בירך, מצווה. עשה ברכת המזון, מצווה. בסדר, תצפור, נו. 10, 20, 30, נגיד למד תורה כל היום, זה באמת הרבה מצוות, אלפי מצוות, בסדר, אלפים של מצוות. אחד שלומד בישיבה, מי שלא לומד בישיבה, אחד שלומד בישיבה חודש, זה כבר יותר מצוות ממה שחילוני עושה ב-80 שנה. אחד בא, נגיד אחד מכן, יגיד, אתה יודע מה, אני לוקח טיימאוט מהעבודה, אני בא ללמוד אצל הרב, בוא נשב כמה שעות כל יום ללמד. כל שעה עשיתי לכם חשבון, אתם לא הייתם אתמול, אתמול עשינו את החשבון. כל דקה בן אדם מוציא מהפה 200 מילים, 5 אותיות בממוצע, 1,000 מצוות בדקה. חבר את זה עכשיו, 60,000 בשעה. אם למדת 5 שעות, 300,000 מצוות עשית היום עוד לפני שהלכת לעבודה. באת לעבודה, עשית קצת כסף, יפה מאוד. אתה כבר יושב על 600,000 מצוות. 300,000 מצוות. אף על פי זה, וכל זה לא ישווה כלום לאם אתה מציל נפשות. למה? עכשיו עשית, נגיד למדת 20 שנה תורה, עשית דוגמה 2 מיליארד מצוות. בסדר, יפה מאוד, ענק, יש לך הרבה רווח. אבל נגיד שלא למדת תורה, למדת רק שעה תורה, היה לך כסף, נתת הרבה כסף להציל יהודים בתשובה. היהודי הזה נהיה דתי, כל יום הוא הולך ללומד תורה, כל יום עשה נגיד 20,000, 50,000, 100,000 מצוות, מה שהוא עשה השם נותן לו שכר, כל מה שהוא עשה אתה מקבל בדיוק אותו דבר. אק שלי יותר טוב ממנו אתה מקבל. כתוב גדול המעשה יותר מן העושה.
אם אני גורם לו עכשיו להניח תפילין ועד היום הוא לא הניח, כל פעם שהוא מניח תפילין אני מקבל יותר ממנו. עכשיו אני מה עשיתי? דיברתי איתו 5 דקות, שכנעתי אותו להניח תפילין, עד עכשיו הוא יניח 50,000 פעם תפילין. יום אחד יהיה לו ילדים, הם יניחו תפילין, זה בא לי לחשבון. יהיה לו נכדים, זה בא לי לחשבון. עוד 1,000 שנה, הכל בא לי לחשבון. למה? זה הכל תגובת שרשרת. לטוב או לרע, חס וחלילה. ואם אני תורם תפילין, מה? אם תרמת תפילין, כל פעם שינוחו בו. זה למשל מצווה חשובה, אבל לא חכמה. תפילין עולה 600-700 דולר, תפילין טובים. זה מצווה טובה, כי כל פעם שבדם יניח, זה מצווה אחת תרווחת. עשית 600 דיסקים, 700 דיסקים, החזרת 50 איש בתשובה, מה אתה חושב? מה אתה חושב? 50 האלה יעשו לך 100 מיליארד מצוות. לא מצווה ביום. תהיה ביזנסמן, בביזנס כולם מבינים. בכסף כולם מבינים, מניות, יש לי חברים. אז אתה מסודר, אתה רוצה לעשות עכשיו אז פה. כן, אבל אני רעב לעוד. אין לי, לא נגמר. אני בכסף אין לי רעב. הלך לי, היה לי הרבה כסף, הכל הלך. אז בחוקה הרצה, אז כבר איבדתי את התאווה שלי לעשות ביזנס הכל. אני חי מעד לפה. זה ההוצאות, משלם אותן, נגמר. אין לי כבר לא, אומרים לי בוא, יש עסקה, אני לא הולך בכלל. למה? אני אומר, אומרים לי בוא תתווה את אלה שגנבו לך, יש לך את הכל, ניירות, ביטחונות. מה אני אומר? אני אומר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, לא גונבים לי. רוצה להחזיר לי, יחזיר לי, מה? לא רוצה, מה, אני אלך להתבזות בבתי משפט, לעמוד כמו מפגר מול איזה שופט? מה שלא לך כבודו? מה קרה? מה? השקעתי כסף לאנשים, יצאו רמאים. הלך הכל במשך תקופה, לא במכה. כל פעם עוד קצת, עוד קצת, עד שהלך הכל. ככה זה טבע האנשים, רוב האנשים הם לא ישרים. לא משנה, לא באנו לדבר עכשיו על החיים הפרטיים. בקיצור, רק אני אומר את זה שיפתח לכם את השכל איך זה עובד. בקיצור, ככה זה עובד. הנוצרים, המיסיונרים, הם תופסים הרבה פריירים. במיוחד רוסים, בוחרים שלא יודעים. הם לא למדו בחיים, הם היו באיזה כפר, הם רק יודעים קצת בוחרית ורוסית. אלה שהיו דתיים, הם לא יכולים לדבר איתם, הבוחרים הצדיקים. אבל אלה שהיו במוסקבה ובמקומות האלו, שיעני בעיר, הם לא יודעים כלום מהתורה. פתאום בא לו איזה נוצרי, אומר לו, מדבר איתו ברוסית, מה חסר לך, מה אנחנו יכולים לעזור לך? הוא אומר, לא שילמתי מורגז 3 חודשים, כמה אתה צריך? 8,000 דולר, 10,000 דולר, don't worry, וכאן, מגיעים אחרי יומיים, הם באים עם הכסף, משלמים, מביאים לו, עוזרים לו, אז מה הוא? הוא אומר, איזה יופי, הדת. תראה מה, שילמו לי איתם, איפה, מה, יהודים, איפה הביאו לי 3 חודשים משכנתא? ככה הוא חושב. הוא מתחיל ללכת, תופסים אותו, לוקחים אותו עם מחשימם בכנרת שלנו, תובלים אותו, שמים צלב פה על הרצפה, יש לי סרט. תופסים אותם, ככה מכניסים אותם, תובלים אותם מול הצלב, נותנים להם להצטלב. ככה הם עושים. מה הם משקיעים? מיליארדים של דולרים, הם שולחים DVD, הם שולחים DVD אפילו ביידיש למונסי. מונסי, אתה פותח את ה-DVD, אתה רואה תמונות, שמה ישראל, תמונה של תפילים, אתה מתחיל לשמוע, אני לא מבין יידיש, אבל השכנים קיבלו אלם. פתאום אחרי חצי שעה שמדברים דברי תורה, פתאום מתחילים לדבר על המשיח. ישו, ימח שמו וזכרו. מה זה ישו? יוד שין וב, ימח שמו וזכרו. באנגלית, הראשי תלבות שלו זה J.C. J.C. פני. יש חברה J.C. פני. פשטורגל. שווה פני. לא, לא פשטורגל. הם פותחים חנויות, אל תדאג. השקר תמיד חוגג. עד העולם האמת, השקר תמיד יחגוג. בואו נחזור לעניין. העניין ככה. יודעים שיש בורא לעולם, זה יודעים. איך יודעים ב-100% שהתורה היא אמת? לא, דיברת על הבחור הזה שהיה נוצרי או משהו. אתם רוצים לדעת האימות. אז המישאל הזה הלך לג'ין, פתאום התלבש עליו המיסיונר. אומר לו, תבוא וזה. אז הוא התחיל להגיד לו כל מיני פסוקים מהברית החדשה. עכשיו הוא לא מבין, מה מבין? ברית החדשה, ישעיה, ירמיה, הוא לא מבין כלום. אז הוא אומר לו, תגיד לי, כל מה שאתה אומר לי, אתה יכול להגיד ליד הרב שלי? עכשיו, מה יגיד לו? לא? אומר לו, שוב. אמרו, תבוא יום רביעי, הנה הוא מדבר בבית גבריאל, תבוא יום רביעי. חיכינו יום רביעי, הוא לא בא. זה עוד אף אחד לא ידע, זה עוד לא היה מפורסם. פתאום הוא התקשר אליו ביום חמישי, אמרת שתבוא, למה לא באת? Don't worry, when is the next time? אני חושב שזה היום ראשון או יום רביעי אחרי, תבוא שבוע הבא. עכשיו כבר יצא שמוע בקווינס, הוא התקשר להגיד שהוא מביא את הפרופסור מהאוניברסיטה, פרופסור לנצרות. 31 שנה הוא מלמד נצרות. 31 שנה. שומעים? פתאום מה הוא אומר? אנחנו באים. בסדר. צ'יק צ'ק, אתם יודעים איזה הבוחרים. תוך דקה כולם ידעו. כל הקווינס כבר ידעו. פתאום אני בא, אני חשבתי עבור 50 איש.
כמה אנשים באים להרצאה? 100, 80, 50, זהו. טוב, אני רואה, אין מקום להיכנס, אתה יכול לעבור. כל בית גבריאל עד החוץ, עד הרחוב, מפוצץ זמירים. אני נכנס, אני רואה מלא מצלמות. אמרתי, וואו, איך להיות פועט של הלילה. לא התכוננת? אני כבר יודע את החומר, זה במשך השנים, כל פעם אתה לומד עוד סל, עד שאתה כבר יש לך את הכל ביחד. אבל רגע שהיה לך דף שם עם שישנו. לא, היה לי חוברת קטנה, רשמתי עליה ראשי פרקים, שאני אזכור מה להגיד לו. בקיצור, התחלנו להתווכח, הוא בסוף מה אמר, הנה הוא עד, הוא ראה את זה, הוא אמר, הכנסת אותי לבור, אני לא יודע איך לצאת ממנו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אני הוכחתי לך שהדת שלך זה שקר, הוכחתי לך הוכחה. לא אמר לו. אמר, אבל הלב שלי לא נותן לי לעזוב את זה. אמרתי לו, לב זה דמיונות. מה זה לב? גם המוסלמי הלב שלו אומר להתאבד, להרוג ילדים. אתה יודע, אתה ואני יודעים שזה לא אמת. מה זה הלב? אנחנו מדברים אמת, שכל. מה זה לב? אחד שלוקח סמים, גם כן הלב שלו אומר לו משהו. מה זה אומר עכשיו? מדברים אמת. אבל זה היה good to me, הוא אומר. זה, אני הציל לו את החיים, היה בתאונה, סיפורי סבתא. בקיצור בסוף. אחרי כמה ימים הם השתגעו, הנוצרים, הם מאוד לקחו ללב, ככה היה כשהם הפסידו. אז הוא אמר, we want a rematch. אמרתי לו, אין בעיה, תענה לי על שלוש שאלות. רוצים עוד פעם. תענה לי על שלוש שאלות ממה ששאלתי אותך, נבוא עוד פעם נעשה עם רימאץ'. עד היום אין להם תשובה. מה השאלות? אמר, איזה שאתה רוצה. נבחר ממה ששאלתי אותך שלוש שאלות, תענה. אני לא שואל סתם שאלות, אני שואל שאלות שאני יודע על בטוח שאין להם תשובה. אין להם תשובה, למה? כמו מה, שאלה אחת, אני? אתן לכם דוגמה. הם מתחילים את הברית החדשה להוכיח שדוד המלך, שישו הוא צאצא של דוד המלך. הם מתחילים להראות, בועז הוליד את ישי, ישי הוליד את דוד, ומתחילים. אז עכשיו הוא מראה מי דוד המלך, נגיד איזה 30 דורות, עד שמגיעים ליוסף הנגר. שזה מתחתן עם מרים, זה יוסף ומרי, ג'וסף ומרי, או חוסה ומריה, לא משנה, זה אותם זוג. והם מתחתנים, איך מתחתנים? הם רק מתארסים, עושים חופה, אבל לא נוגעים אחד בשני, הוא עולה, הוא חוזר אחרי כמה חודשים, והוא רואה שהיא בהיריון. אז הוא אומר לה, איך את בהיריון? אני לא נגעתי בך, אז מה היא אומרת? חס וחלילה, אני לא זניתי, בא המלאך ועיוור אותי בחלום. רוח הקודש, ככה הוא מספר, כן, ככה זה הנצרות, ככה זה מתחיל. אז אמרתי לו, בוא נגיד שכל הסיפור הזה אמת, בסדר? לא מתווכחים עכשיו, חלום, לא חלום. אני אומר לו, תגיד, מי אמא של ישו? אומר מרי. אומר לו, נכון. אני אומר לו, מי האבא שלו? חושב כמה שניות, אומר גד. מה הם אומרים? אלוקים או אבא שלו? אמרתי לו, תגיד בבקשה, למה בזבזתם עמוד שלם בהתחלה של הברית החדשה להוכיח שיוסף הנגר הוא נכד של דוד המלך, בגלל שכתוב אצלנו בתורה משיח בן דוד. משיח חייב להיות מהמשפחה של דוד המלך, אז רציתם להראות שאבא שלו הוא ממשפחה של דוד המלך, אז גם הוא ממשפחה של דוד המלך. אבל אחר כך עשיתם טעות של מפגרים, כתבתם שאבא שלו זה לא אבא שלו. של מה כתבתם כל כך הרבה דורות ובסוף זה לא האבא? מה הוכחתם בזה? קיבל את המכה של החיים שלו. אז מה הוא ענה לי? ריוויינד אחר כך, זה לא חשוב, זה סתם עכשיו כל זה. בקיצור, מה יצא מפה? הוא התחיל לחשוב, הוא אומר, אולי מרי הייתה מצאצאי דוד המלך. אז אמרתי לו, איפה כתוב מילה על מרי? לא הוכחתם שמרי אתם התבייתם על יוסף, לא על מרי. ונגיד שהוכחתם שמרי היא נכדה של דוד המלך, ממתי זה הולך לפי האמא? בתורה כתוב למשפחותם, לבית אבותם. זה הולך לפי האבא, היחוס, לא לפי האמא. אם אבא שלך כהן, אתה כהן, אמא שלך כהן, אתה לא כהן. לא, כולם יודעים שבתורה כתוב למשפחותם, לבית אבותם, אז הוא מתקע. אחר כך אמרתי לו, כתוב שישו היה רעב. אז הוא הלך עם איזה תלמיד שלו ולא היה מה לאכול. פתאום ראו עץ מרחוק. אז הוא אומר לו, בוא נלך נבדוק. הוא אומר לו, יש שם עץ. התלמיד אומר לו. אז הוא אומר, בוא נלך לשם נבדוק אם יש שם פירות על העץ. אז הגיעו לשם, רואים שזה עץ תאנים ואין עליו פירות. למה אין עליו פירות? זה לא העונה של התאנים. אז אין פירות. אז מה הוא עושה? הוא קילל את העץ שאף פעם לא יהיו לו פירות. אז שאלתי אותו, מה זה השטויות האלה? אם הוא בן של אלוקים, זאת אומרת הוא כל יכול. אתם אומרים שהוא מנהל את העולם, לא?
איזה מין אלוקים זה כזה פלגמט שהוא לא יכול אפילו לראות מפה אם יש פירות על העץ? איזה מין אלוקים זה? צריך ללכת עד לעץ לראות, ובסוף הוא רואה תאנים. הוא גם לא ידע בכלל שזה לא העונה של התאנים. פלגמט לגמרי. הוא לא יודע שזה עונה, ובסוף הוא מקלל את העץ. מה השם העץ שהקדוש ברוך הוא עשה אותו? שישה חודשים עם פירות, שישה חודשים בלי פירות. איזה מין אלוקים זה? אמרתי לו, הוא התחיל להתבלבל. אתם תראו את זה, יש את זה, תנס לוויבסייט, תכניס את זה לידי. אבל דיסקים שווה דבר, אין את זה? יש את זה גם בדיסקים. כל יום אלפים רואים את זה. רגע, אתה הולך בגוגל? גם בגוגל יש את זה, גם ביוטיוב יש את זה, אבל ביוטיוב זה יותר מדי כאב ראש, כי זה מחולק להרבה חלקים. כן. איפה הכי קל לראות את זה? בלוויבסייט שלי. מה, איך הלוויבסייט? אה, לא חילקתי לכם אתמול כרטיסים? לא. הנה. אז זה לא חילקת, לא, חילקת את ההוא. גם, הנה האחרון. יש לי עוד בתיק, רגע, בוא נראה, יש לי עוד. תן את האחר. הנה, לא. בתיק השני יש לי עוד. קוראים את הדיסקים, בדיסקים יש שום. על הדיסקים רשום, על הדיסקים שנתתי. רשום הווייבסייט. נעשה את זה בזה שרוצה. בואו נמשיך. כן. אז יודעים שהקדוש ברוך הוא, עכשיו איך יודעים שקיבלנו את התורה? נו, בואו נתקדם, חבל, בזבזנו קצת זמן. איך יודעים שקיבלנו את התורה 100% בהר סיני? איך יודעים? אני עכשיו מוכן להישבע לילדים שלי שקיבלנו את התורה בהר סיני כמו שכתוב בתורה. אין לי פחד שלא יקרה להם. אסור להישבע. למה אני מוכן? איך אני כל כך בטוח? איך בטוח? הרי לא הייתי שם, נכון? אז איך אני 100% בטוח? לא 99.9, 100%. זה רשום בתורה, לא? אז מה? רשום בהרבה ספרים דברים. איך אני יודע 100% שמה שכתוב זה 100% היה? דרך. פשוט מאוד. אני עכשיו בא לקבוצה של חילונים. מה אני אומר להם? רבותיי, הנה יש לי ספר מבורא עולם, אני רוצה שכולכם תהיו דתיים לפי הספר הזה. מה יגידו לי? אתה מבלבל לנו את המוח עכשיו. אנחנו עכשיו עסוקים בדברים שלנו, נהיה לפי הספר הזה. אז קודם כל הסיכויים שלי להצליח הם קטנים מאוד, נכון? אולי אחד ממאה יסכים על המקום להיות דתי. אולי אם אני, היה לי יום בו, אחד יסכים על המקום להיות דתי. למה? הוא שמע שאני סיפרתי שקיבלתי זה מבורא עולם. מאמין לי. האחרים אומרים, תן לי רואה מה כתוב שם. מתחילים לקרוא עכשיו, אסור, אסור, אסור לגנוב, אסור לרצוח, אסור לחלל שבת, מחלל שבת מות יומת, אין לו חלק לעולם הבא, הוא כמו גוי, מה הם אומרים? מה הם אומרים? רבונה, מה, השתגעת? לך מפה, עזוב אותנו. פתאום מה הם פותחים? מה הם רואים? וואי, צריך להתגרש עכשיו. חלס, אני לא יכול לגעת באשתי יותר. למה? אלפים היו נשואים לדודה שלהם. אבא שלו, יש לו אחות צעירה, הוא בן 20, היא בת 18. ואבא שלו נגיד בן 40, אבא שלו יש לו אחים ואחיות, אז הכי קטנה היא בת 18, דודה שלו. אבל היא קצת יותר, הוא מתחתן איתה, כמו בני דודים, עד היום הבוחרים מתחתנים, פרסים, הרבה מתחתנים בני דודים. בני דודים עד היום מותר. עד שקיבלנו תורה, היה מותר להתחתן עם דודה שלך. פתאום עכשיו פותחים את התורה, מה כתוב? ערבה דודתך לא תגלה, דודתך היא אסור לך לגעת בה. עד היום? עד היום שקיבלו תורה, אף אחד לא אמר שאסור להתחתן עם דודה. כולם התחתנו עם דודה, יהודים, גויים, אין שום בעיה. פתאום קיבלו תורה, מה כתוב? אסור לך להתחתן, אסור לך לגעת בדודה שלך. אבל הם מתחתנים. מה? הם מתחתנים דודים. עם בדודה. לפני שקיבלו את התורה, לפני. הוא אומר, הם מתחתנים. אבל הם מתחתנים גו. עם מה? עם דודה? בטח, זה דודה. מתי? העולם לא מתחתן עם דודה שלו, אפילו לא הגויים. בקיצור, קיבלו תורה, פתאום הבינו חייבים להתגרש. עכשיו יש לו 10 ילדים. מי רוצה להתגרש להשאיר אבות? זאת אומרת, דודה, אתה יכול להשאיר כזאת? כן, דודה שלו, אחות של אבא שלו. אבא, יש לכם? יש לאבא שלכם אחות? האחות הכי צעירה של אבא שלכם, בת כמה היא? 48. במקרה שלך, נגיד שהייתה בת 20, ואתה בן 25. כאילו שאתה מתחתן עם תוצ'ורה. אתה הולך להתחתן איתה. עם הדודה. עם הדודה. זה לא, זה אין כסדר. כן. בקיצור, תשמעו טוב. ומה עם הבת דודה? בת דודה אין בעיה, מותר. איך למשל, אבא שלי ואבא של האחים. אין בעיה. לא, יש מוזר דאמה. בני דודים מותר. דודה, אתה מתחתן. בני דודים לא כתוב בתורה הזו. דודה, פתאום היום אסור. אז למה הילדים יוצאים לזה? לא יוצאים כלום, הכל שלו. אז זה לי תורה, אם יש לך בעיה, בבקשה.
הלאה, לא יוצאים כלום. אני מכיר המון ילדים שהם ילדים של בני דודים. אני גם מכיר המון אנשים שכן נקרא להם. זה יכול להיות במשפחות מסוימות שיש להם דברים לא טוב, אז אחד ואחד זה לא משפחה. לא, זה לא קורה. לא, חבר'ה, אתם, סליחה שאני אומר לכם, לא פיקחים אתם. אני עכשיו יש לי איתכם שעה, שעתיים. אתם חצי מהזמן בזבזתם על שטויות. כבר חצי מהזמן בזבזתם, בואו נתקדם, אתם לא רוצים להגיע לאקשן? כן, זה מה שאני אומר. כל שנייה, דודה, עשר טעמים שואלים את אותה שאלה, בואו נתקדם. זה אולי תתחיל כבר מהאקשן. אתם לא נותנים, אתם כל רגע עוצרים שאלות של ילדים בני שלוש, בואו נתקדם קצת. דודה, בדודה, מה זה חשוב עכשיו? אני נותן לכם עכשיו דוגמה, קיבלו תורה בהר סיני. מה כתוב? אשתך, אתה אוהב אותה, אתה חייב להתגרש ממנה. מה עם הילדים? מה נעשה? השם אמר, אסור. עכשיו, אנשים כאלה יסכימו לקבל ממשה תורה או שילכו להילחם בו? משה עכשיו בא, מביא ספר. כולם קוראים, כולם צריכים להתגרש עכשיו. פתאום קוראים, ממשיכים לקרוא, מה רואים? הכנו 100,000 פרות או 20,000 פרות, לא יודעים בדיוק את המספר. אלפים של פרות, זה צריך להכין מיליונים של יהודים. חג שבועות, חג מתן תורה. מה עשו? משה אמר להם חג. אבל הם לא ידעו עכשיו מה חד לא חד, לקחו סכין רגילה, חתכו את הפרות, התחילו להכין בשר, הכינו גוג'גוג'ה או שפלו, הכל הכינו, מה נגמר? פתאום יורד משה, סליחה, הכל לפח. עכשיו לא היה ערבים, היום יש לך ערבים, כשאכלת פרה לא יצא טוב, אתה לא תדע אותו לערבי, חלל. $1,000 אתה מוציא ממנו, לפחות כיסית את ההוצאות. לא היה למי לתת, צריכים את כל האוכל של מיליונים של אנשים לזרוק לפח. מה יגידו? אין בעיה, אדון משה, אין בעיה, הנה, ככה כל הפח. היום בן אדם, אתה אומר לו, תניח תפילין, רוצה לתקור אותך. פתאום כולם יהיו חרדים? איך זה? קודם כל, אלפים צריכים להתגרש. כולם צריכים לזרוק את האוכל. אבל הם לא קראו את התורה. מה? הם לא קראו את התורה לפני שם. בטח שקראו, משה בא מוריד את התורה, התחיל לקרוא להם דינים. נעשה ונשמע, אמרו. נכון, למה עשו נעשה ונשמע? אני שואל אותך. הם הסכימו, מה, מפגרים? מי יכול, אתה מביא לך עכשיו מישהו חוזה, אומר לך, תחתום אחרי זה אני אסביר לך מה כתוב. אתה מסכים כזה? נעשה ונשמע, זה כן. איך עכשיו הסכימו? אני אגיד לך, אם ביל גייטס יבוא אליך, יגיד תחתום, תרוויח כל חודש $2,000. אתה סומך עליו, למה? ביל גייטס יבוא לגנוב מאפס כמוני, אני יש לי $2,000, הוא יבוא אליי לגנוב ממני. לא הגיוני, נכון? בא לך סתם אחד מהרחוב, מי יודע מה הוא רוצה ממני זה, כן? היגיון. עכשיו, היהודים ראו מה הקדוש ברוך הוא עשה במצרים. 10 מכות, מצרים דם, צפרדעי, הכינים, הים נפתח, עברו, המצרים טבעו, פתאום באים נותנים להם תורה. עכשיו, אתה לא יודע אתה, איך זה היה בדיוק. תקרא בפרשת יתרו מה כתוב. קודם כל, הם עוד לא הסכימו לקבל. אתה יודע מתי הם הסכימו לקבל? פתאום הם שמעו שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה. שתי הדיברות הראשונות של 10 הדיברות, הקדוש ברוך הוא אמר, כל עם ישראל שמע. תחשוב עכשיו איזה רעש. אש, אשן, הרצפה רועדת, קול שופר, סירנה. וואו, איזה רעש, כולם בפחד מוות. פתאום שומעים שאגה מהשמיים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה הדיברה הראשונה, עמומים כולם. מה הדיברה השנייה? לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. זהר שלא יהיה לך עוד אחד חוץ ממני. אני ואין עוד אחר. נו, בסדר. בא להגיד את הדיברה השלישית, לא תישא את שם השם לשווא, כבר לא הסכימו העם לשמוע. מרוב פחד הם מתו, מתו מפחד. מה אמרו למשה? לך אתה אל ההר, כל מה שיגיד לך, הקדוש ברוך הוא, הכל אנחנו מוכנים לעשות. למה? מה הוא צריך יותר מזה? שומע את אלוקים, אתה עוד יש לך שאלות אם לעשות או לא? מי הטמבל שיגיד לו? מה הדיברה הרביעית? לשמור שבת. ב10 הדיברות זה הולך מהכי חשוב לפחות חשוב. הכי חשוב, אנוכי השם אלוקיך. קודם כל תדע, יש בורא לעולם, אני הבוס. נו, בסדר. מה השניים? זהר שלא יהיה לך עוד אחד. שלא תגיד סן אוף גד, או ככה, או הרוח, והאימא שלו, והסבתא שלו, כל השטיות שלהם אלו. שלא תגיד את זה. ומה השלישי? תיזהר לא לזלזל בשם השם, להתחיל להישבע על שקרים ובבית דין וכל מיני דברים כאלה בשם השם. כל זה, אתה רואה, השלושה הראשונים זה בעצם אותו אחד. כל השלושה הראשונים. זה קודם כל תדע יש אחד, אז ממילא אין עוד אחד, כי לא יכול להיות שני בורא לעולם. יש רק אחד. ואם יש שניים שהם כל יכול, זה לא יכול להיות.
כי ברגע ששניים לא כל יכול, אז כל אחד מהם נהיה מוגבל בגלל שיש אחד כמוהו. הבנתם? מי עשה אותו? שניים. או, זו שאלה, אני אסביר לך את זה מבחינה רוחנית. אתה צריך להבין, השאלה הזאת היא מתאימה רק לחומר. חומר יש לו יצרן. דבר רוחני, אנחנו לא יכולים להבין מה זה. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אם הוא לא אומר לנו, לא היינו יודעים. הוא אמר, אני הראשון, לפניי לא היה ואחריי לא יהיה. אם הקדוש ברוך הוא היה כותב בתורה, היה פעם אחד שעשה אותי, והיום אני הבוס, אז היה לך, הנה, הוא עשה אותו. אז היית שואל על הוא. זה משכנע. אבל לא כתוב ככה, אנחנו לא שקרן. אם כתוב בתורה, לפניי לא היה, לא היה אף פעם. אז חז"ל שואלים, אז מה היה, נכון? אז אומרים, הוא תמיד היה בעולמו. מה זה תמיד? לנצח. עכשיו, אנחנו לא מבינים, אתה יודע למה אנחנו לא מבינים? בגלל שכל דבר בחיים שלנו תלוי בזמן. בגלל שאנחנו זה חומר. חומר זה פונקציה של זמן. אם אין חומר, אין זמן. אין חומר, אין זמן. אני אתן לך הוכחה. מה החלום הכי ארוך? בחיים של בן אדם. כמה זמן לוקח לבן אדם לחלום? 9 שניות. זה החלום הכי ארוך. יש כמה שרוצים להגיד, 2 דקות, דקה. אנחנו לא יכולים יותר מ-6. 10 שניות, אנחנו יכולים כאילו כל היום. מה, מצדי? כן, 9 שניות. תגיד דקה, לא משנה, בסדר? חלום קצר מאוד. אתה רואה במיטה, בן אדם פתאום מתחיל ככה לזוז, פתאום הלב שלו מתחיל לדפוק, אתה רואה, הוא מתחיל להזיע, הוא קם. עכשיו אתה בא אליו, איציק, מה קרה? אתה בסדר? איזה חלום היה לי. עכשיו מה הוא מתחיל לספר? 6 חודשים סיפור. הייתי בים, זרקו אותי לכרישים, הכריש נשך לי את הרגל, הרימו אותי, קיבלתי אגרופים, שמו אותי בבית סוהר 2 חודשים, איזה ערבי כל יום שחק עליי, כל יום הייתי... הוא מספר לך עכשיו מה הוא דיבר עם הערבי. אחרי כל הסיפור, פתאום אתה רואה, 6 חודשים סיפור. מיליונים של דברים יש לו לספר, מילים, סיפורים, זרקו אותו פה. לא, הכל אמיתי. איך ב9 שניות נכנס? כשאדם חולם, מה זה חלום? זה כמו שלוקחים את הנשמה, אתם ראיתם פעם איך הטייסים מתאמנים לטוס? מכניסים אותם בתוך קופסה, זה נקרא סימולטור. סימולטור. זה זז, זה נראה אמיתי, זה נראה כאילו אתה טס. כן, אתה בפנים, אתה מזיז את זה, כל הקופסה הזאת זזה. ואתה מרגיש לחץ על הראש, ואתה כל אמיתי, וחמצה, הכל אמיתי, עשו את זה בול, כמו בטיסה אמיתית, ואתה פתאום מסתובב, ואתה מקיא, אחר כך הוא יוצא מהמקום. עכשיו, אלה שיושבים בחוץ, מה רואים? הקופסה זז ככה, זז ככה, עולה ככה, יורד ככה, רק זז, עומד על המקום. הוא בפנים, רואה תמונות, שומע קולות, בום, פואה, פגזים, זהירות, טיל, זרוע לך טיל, הוא עושה ככה, הכל אמיתי. עכשיו אני הייתי בחיל האוויר, אני במוענר הייתי, הם יוצאים, ישר תחיל, תביא סיגריה, אני מת. מרוב הלחץ, הוא לוקח סיגריה, הוא כולם קרחות, מרוב הלחץ, הטייסים, אתה מסתכל על הפנים שלו, קווים של דם, מהקסדה. מרוב הלחץ, יש ג'י הרי, יש ג'י בפנים. כשאדם עושה תנועות באוויר, יש עליו כוח, המשיכה לא עובד עליו, אז פתאום הוא מרגיש, היד שלו כמו 100 קילו. הוא לא יכול להזיז את היד, הוא מנסה לטייס להזיז את היד, היד שלו לא עולה, כאילו הוא לא מתיח על היד. ככה זה באמת במציאות. עכשיו אני שואל אתכם, הוא מה היה? ישב על כיסא והכיסא קצת זז. מה קרה שהוא מקיא ועומד להתעלף? הוא בלחץ. כי הנשמה שלו עברה משהו שהיא הרגישה שזה אמיתי. ככה הקדוש ברוך הוא עושה לנשמה של הבן אדם בזמן שהוא יושן. לוקחים את הנשמה של הבן אדם לאיזשהו מקום, מעבירים אותו כאילו זה אמיתי, 6 חודשים סבל. הוא קם, אחרי דקה הוא קם, הוא באמת סבל 6 חודשים. עכשיו זה נגמר, זה היה 6 חודשים. בעולם הזה זה היה 9 שניות. ככה זה העולם הבא, זה עולם שאין בו זמן. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שתרגיש, ככה תרגיש. אם הוא רוצה שתהיה בגיהנום 500 שנה, כמו מחלל לשבת, לשם הם הולכים, תרגיש 500 שנה שאתה בגיהנום, אתה לא יכול לצאת, אושוויץ. לא נגמר. הכל אמיתי 100%. 100%, ולא רק זה שאתה מאפנט את הבן אדם, אם אתה מאפנט את הבן אדם, את החלומות שלו הוא גם כן אומר בזמן ההיפנוזה. כאילו זה באמת היה לו. אתה רואה שזה נשאר לו בנשמה הדבר הזה. בקיצור, תדעו דבר אחד, האדם יש לו קופסה. ברגע שמכניסים את הנשמה בתוך הגוף, פתאום הנשמה היא מוגבלת. היא כבר לא יכולה לראות, אלא רק 100 מטר. הוא לא שומע 50 מטר. הוא לא יכול לראות מאחורה. הנשמה לא יכולה לראות מאחור, אבל אם הנשמה יוצאת מהגוף, היא רואה לכל הכיוונים, אין לה עיניים. כל הנשמה רואה הכל. למה רק אדם, למה רואה קדימה? כי הקדוש ברוך הוא עשה לו חלונות.
אז הנשמה רואה דרך העיניים. כשאתה סוגר את העיניים, הנשמה עדיין רואה, אבל חסמת לה את הדרך. היא לא יכולה לראות. אם אתה מוציא אותה מהגוף, היא רואה לכל הכיוונים. כשלוקחים את הבן אדם מתוך הגוף, שהוא מת, הוא זוכר את כל הגלגולים שלו. הוא נכנס לתוך הגוף, הוא לא זוכר כלום. תודה לו שבן אדם נולד. לפעמים, הקדוש ברוך הוא עשה את העולם, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. תמיד יש מיליון, פתאום אחד יוצא דופן. יוצא מן הכלל. למה? למה הקדוש ברוך הוא עשה כל חוק בעולם, תמיד תראה כמה דפקטים. נגיד, כולם יש להם עיניים, פתאום על כל איזה 100 מיליון יש איזה 1-2 שלא רואים. למה זה? יש לכולם רגליים, פתאום אתה רואה אחד עם כיסא גלגלים. נכון? כולם. יש רוב בני האדם יכולים, נגיד, שהם נפצעים, אז האדם נסגר, הגוף יודע לסגור את החור שהאדם לא ימות, פתאום יש אחד, אם אתה לא לוקח אותו זו חצי שנה בחולים, הוא מת, למה כל אדם נוזל לו. כל דבר שהקדוש ברוך הוא עשה, עשה אחד לא טוב. למה? אנחנו אומרים כל יום בתפילה, מי שמתפלל, לפעמים אומרים ולא מרגישים. מה אומרים? אומרים, כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. הוא בנות הדור. אוקיי, והוא לא בא ללמד עכשיו על עצמו את הדינים. הוא בא ללמד איפה הייתי עד עכשיו, הייתי בקבוצה. עכשיו חס וחלילה אין לי רגליים, אז אני כבר לא יכול להיות בקבוצה הזאת, אז הוציאו אותי. למה הוציאו אותי? בשביל ללמוד עליי? לא. בשביל ללמד עליהם כמה מזל יש להם שיש להם רגליים. עכשיו אתה הולך ברחוב, אתה לא מעריך שיש לך עיניים. מה, אתה רגיל. פתאום אתה רואה עיוור מסכן, סלח לי, אתה יכול להעביר אותי את הכביש? הוא לא יכול לעבור את הכביש שעה, הוא מחכה עד שיבוא מישהו. אתה אומר, איזה מזל, יש לי עיניים. או אתה הולך, אתה לא מרגיש שיש לך מזל שיש לך רגליים. פתאום אני פעם הלכתי באחד בלילה, היה שלג בניו יורק, באתי לעשות הפקדה בבנק. פתאום אני רואה איזה קושי אחד, בלי רגליים, על כיסא גלגלים, עומד בקור, הוא מנסה גם כן להיכנס לבנק, יש שתי דלתות כבדות כאלה, מזכוכית, הוא לא יכול לפתוח. מי שיושב לא יכול לדחוף, אין לו כוח בידיים. אז הוא לא יכול לדחוף לפתוח את הדלת של הבנק. אז הוא אומר, אקסיוז מי, אתה יכול לפתוח לי את הדלת? אני אומר לו, כן, אני נכנס בפנים. אז פתחתי לו, הוא נכנס, מבסוט, ככה עושה בידיים. אז אמרתי לעצמי, תראה מה זה, אני הולך, מיליונים של צהלים אנחנו הולכים, לא אומרים תודה. לא מעריך. רגילים. פתאום ראיתי אותו, איזה מסכן, שעה עומד בחוץ, שיבוא מישהו, צריך שיפתח לו דלת. פעולה פשוטה. עכשיו הוא רוצה לעלות מדרגות, איזה חיי גיהנום. הוא רוצה ללכת לשירותים, הכיסא גלגלים, צריך מישהו שירים אותו, ישיב אותו, ירים אותו חזרה, ינקה אותו, וואי, זה מסכן. אז פתאום אתה אומר, וואו, איזה בר מזל, אני אז כבר פתאום לא אכפת לך על הכסף, כבר לא אכפת לך, דברים כאלה שלא חשובים, פתאום אתה מבין מה זה החיים. רוב האנשים מוכנים למות בשביל הכסף. פעם אחד הפסיד הרבה כסף בבורסה, היה שבור לגמרי. אף אחד לא יכול לנחם אותו. היה לי רעיון, אמרתי, אני אלך לנחם אותו. אמרתי לו, תגיד, אני אשאל לך שאלה. אם עכשיו היום אומרים לך שצריכים לקרות לבן שלך את האצבעות, והניתוח עולה, לא יודע כמה זה היה, מיליון, שתי מיליון דולר, ככה עולה הניתוח. זה כל מה שיש לך. אם לא, חותכים לילד שלך את האצבעות. מה היית עושה? משלם לניתוח או לא? הוא היה את שויס, אומר, אמרתי, אז תחשוב שזה מה שקרה, למה אתה בוכה? מה היה עדיף? שיחתכו לילד שלך את זה ויהיה לך מיליון, שתי מיליון דולר? מה אתה בוכה על הכסף? במילה כשברוך הוא מחריד כמה כסף לתת לבן אדם. מה אתה חושב? שזה טוב שיהיה לך הרבה כסף? כולם חושבים, יהיה לי הרבה כסף, אני מבסוט. היום שאלתי אותם בהרצאה, מה יותר טוב להיות? אני אומלל או עשיר אומלל? אני אומלל. אז רוב האנשים תמיד מה חושבים? עשיר אומלל. לפחות אין לי בעיה של הבילים, דוב, יש לי אוטו, יש לי מנקה, יש לי משרתים. אז אני לפחות חצי מהבעיות אין לי. ככה חושבים? לא נכון. טבע האדם שכל עוד יש לו שאיפות להתקדם, אז יש לו מוטיבציה. אם הוא נהיה עשיר והוא נשאר בדיכאון, שומעים? אם בן אדם נהיה עשיר והוא בדיכאון, הוא סובל מאוד. למה? אין, כבר כלום לא יעשה אותו שמח. חלאס, שהוא היה עני, הוא נהיה עשיר, עכשיו אני עשיר, אני אשמח. עכשיו הוא נהיה עשיר, הוא נהיה אומלל, הוא בדיכאון לוקח פרוזק. אז אמר, גמרנו, גמר לי את החיים. אבל העני, עוד הוא לא יודע את זה, אז הוא כל הזמן חושב, יום אחד אני אהיה עשיר. אז יש לו תקווה. אז התקווה נותנת לו חשק לחיות. זה המציאות. זה אמר לי איזה פעם בן אדם חכם, שבקושי היה שומר שבת. אבל היה לו חוכמה. בקיצור, אתם שומעים? בקיצור, רק נגיד עוד כמה דברים. הנשמה שיוצאת מהגוף, כן?
כל דבר ודבר, כל דבר ודבר עם הנשמה, כן? כל הגלגולים של כל הדורות, הכל נשאר בה. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. רק דבר אחד כדי שתדעו, כשאדם לומד תורה הוא מתחיל להבין מה באמת חשוב. הרבה חילונים הם לא יודעים מה זה שבת, חושבים שזה לא בסדר, לא סוף העולם. אם היו אומרים לך כל שבוע קח 20,000 דולר מזומן, מה אתה צריך לעשות? לקחת תינוק בן שנה, לתפוס את הראש שלו, להכניס אותו בתוך המים עד שהוא מת. כל פעם שתכניס את הראש שלו בבריכה, תחנוק אותו, תקבל 20,000 דולר. אתה מוכן? ואין לך כסף, קשה לך מאוד, פרנסה. כמה אנשים יסכימו לחנוק תינוקות? אני הייתי עושה. כן? תינוק ערבי אבל. גם ערבי לא היה לך אומץ. לא היה לך אומץ לחנוק ילד תינוק בן שנה. אפילו שאתה יודע שהוא ערבי יהיה מחבש, הלב לא נותן. אני חושב שזה לא מפיד, אה? לא, לא, לא נותן. שומעים? לא נותן. שמעו טוב. תקשיבו לי טוב מה אני אומר. עכשיו, מי ידע ממכם שלחלל שבת זה יותר גרוע מלחנוק את התינוק הזה? ידעתם את זה או לא? לא משקר ולא מגזים. 100%. לחלל שבת? כל פעם שבן אדם מחלל שבת... אם אתה מניע, אתה מרגיש אותו. לא, מניע את האוטו, זה יותר גרוע מלהרוג את התינוק הזה. איפה זה כתוב בתורה? מי יש לו עונש יותר קשה בתורה? רוצח או מחלל שבת? מחלל שבת. נו, אז למה? למה הקדוש ברוך הוא נתן למחלל שבת עונש יותר גרוע מרוצח? אתה אמר לרצוח את זה גם, יותר טוב לרצוח. לא אמרתי יותר טוב. זה שאחד רוצח זה לא אומר שגם יכול לאנוס. רק אל תלכו שאני אהיה לי איך ללכת הביתה, כי אני לא יודע איך ללכת. אני כאן, בשכונה פה, כמה דקות. כמה מרחק מפה להורים של אבשלום? שתי דקות. איפה שהמקרה? אל תדאג, אגב. איבו, ממש פה. את הכנסת שתי רחובות למעלה, זה רחוב אחד, סליחה. מקביזרל פה. 37, אני חושב. 37 סטריט. איפה שיפה מהירה? איפה שיפה מהירה? טוב, בבוקר, כן? איפה אני אתפלל שם שחרית? כן? אז באיזה שעה? איך? 7:30. בסדר, רק אתם יכולים לטלפן אליי ב-7? בסדר, שאני אתכונן. בקיצור, הבנתם מה הנקודה? זה הנקודה שאנשים לא יודעים. אני, יש לי הרצאה על שבת בוויבסייט. תאמינו לי, אני לא משקר אתכם. מעט כל מי שנכנס, נהיה שומר שבת. איך זה יכול להיות? כי אף אחד לא ידע מה זה שבת. בואו אני אגיד לכם כמה דברים שלא ידעתי. אפשר לשמור שבת בבית הכנסת? כן. העיקר לא לחלל. לא לחלל. לא להדליק חשמל, לא להדליק אש, לא לקרוע נייר טואלט. יש לך טישו, תשתמש בטישו. לא לתפור, לא לכתוב. לא לכתוב, לא לחמם אוכל שיש בו ליקוויד, אוכל חם, אוכל יבש, נגיד שניצל, אורז, אפשר לחמם קצת על הפלטה, שלא יקר. אבל אוכל רטוב אסור לחמם בשבת. בסדר? בקיצור, יש בזה חוקים. תשמע, את ההרצאה שלי להסביר לכם על כל השבת. תגיד לדברים שאנחנו לא יודעים. אני אגיד לכם כמה דברים. אם רוצח הוא שומר שבת, היה אחד שרצחו אותו עכשיו על פירון בארץ, הוא היה שומר שבת. אלפרון בא להשלים עניין, משלים עניין. אחד פה, אם הוא לא מחלל, אם הוא לא שומר שבת, לא משלים עניין. אי אפשר להוציא ספר תורה. אם יש 9 שומרי שבת, ואחד מחלל שבת, אי אפשר להוציא ספר תורה. ואם יש יותר, נגיד יש 10 שומרי שבת, מצווה להביא את החילונים כמה שיותר, שיחזרו בתשובה. אבל אי אפשר לסמוך עליהם כאחד מהעשרה של המניין. חייבים שיהיו 10 שומרי שבת בבית הכנסת. מה, אי אפשר להעלות אותו לתורה? נלחה, וזה נלחה? הכל. אסור להעלות אותו לתורה. היום אנחנו משתדלים... מה אתה רוצה להגיד הרב שלנו יודע בו מה לאנשים? לא, לא. היום אנחנו משתדלים כדי לא לפגוע באנשים. יש כמה סיבות למה היום עושים את זה. א', בגלל שהוא לא יודע, אבל זה שקורה בתורה קורה יחד איתו את הברכה. זה נחשב כאילו ההוא עלה, לא הוא. כי הוא באמת לא נחשב לו עלייה. ודבר שני, אז אולי הם לא יודעים. ודבר שני, יש דעה היום בפוסקים שהחילונים הם כמו גויים, הם גדלו כמו גויים, הם לא יודעים מה זה יהדות. נגיד אחד גדל ברוסיה, אחד בקיבוץ, אחד בדיזינגוף, כן, תינוק שנשבע זה נקרא. כיוון שהוא גדל כמו גוי מסכן, הוא לא יודע כלום, אז הוא לא באמת פושע גדול. זה כמו שתפסת תינוק יהודי, חטפת אותו, שמת אותו בכפר הערבי. בגיל 20, קוראים לו אחמד, הוא פתאום מבין שהוא באמת היה יוסף. אז עכשיו כל העבירות שהוא עשה מגיל בר מצווה עד עכשיו הוא לא גילתי, הוא לא אשם. זה נקרא תינוק שנשבע. חטפת אותו שהוא היה ילד.
אז בואו אני אגיד לכם עוד כמה דברים. אם מחלל שבת מעיד, העדות פסולה. אתה רוצה להתחתן, חתמו שני עדים על הכתובה. אחד מהם חלל שבת, אתה לא נשוי, אתה צריך להתחתן מחדש. אבל אם רוצח, אלפרון, רוצח, שהיה אחות שחותם, אבל הוא שומר שבת, אתה נשוי. שומעים מה מדובר פה? רוצח, אתה נשוי, מחלל שבת, אתה לא נשוי. למה? על רוצח לא נאמר בתורה, הרי הוא כגוי לכל דבר. הוא יהודי פושע. רוצח. פושע גדול, אבל יהודי. אבל מחלל שבת הוציא את עצמו מכלל ישראל. ככה כתוב. רמב"ם מפורש, מרן מפורש, זוהר. אין לו חלק באלוהי ישראל. כאילו הסיר מליבו את הקדוש ברוך הוא. ככה כתוב. כל המחלל שבת כאילו כופר בכל התורה כולה. אם נגע ביין... אסור לשתות מזה, צריך לתת את זה אפילו לכלב אסור, לשפוך את זה, לפח. לא נגע ביין, נגע בכוס. אם היין חתום, סגור, לא פתחו אותו, אז אין בעיה שיגע, גם גוי יכול לגעת, כי עוד לא פתחו את המתחו. ברגע ששברו את הטבעה, ואחד הזיז אותו, לא נגע ככה, אם נגע ככה זה כלום. אם שקשה ככה את המים, אסור לגעת בזה, אסור לעשות בזה קידוש, אסור לשתות את זה כלום. לבשל לי איזה שום, לכלב אסור לתת את זה. ולא רק זה גם, לא רק זה. אם היין מבושל, הרבה בסמינרים אנחנו משתמשים ביין מבושל. יין שבישלו אותו, זה לא יין. זה יין מבוש? יין שכתוב עליו מבושל. זה גם חילוני, אפילו ערבי, גוי, נוצרי, כולם יכולים לגעת בזה. למה? כי זה לא יין. זה כמו מיץ ענבים. בישלו את זה, מסיר, 80-100 מעלות. זה כבר אין לו דין של יין, אבל יין אמיתי, אם בזיז אותו, אמרנו, אי אפשר להשתמש בו. עכשיו, תן לכם עוד דוגמה. הלכת ברחוב, אתה שומר שבת, מצאת ארנק מלא כסף, 10,000 דולר תלוי איפה מצאת את זה. אם מצאת את זה במקום שכולם כמעט גויים, זה שלך. אבל אם כתוב בפנים משה כהן, זה לא שם של גוי. הרמת, יש שם בפנים, רישיון נהיגה, משה כהן. יהודי. כן? אתה יודע שזה שייך ליהודי, אתה צריך להחזיר ליהודי, נכון? בטח. כן. עכשיו, פתאום אתה הולך לשכונה של משה כהן, שואל בשכונה איפה הוא גר, אומרים לך פה בזה. אתה שואל אותם, תגיד, הוא חילוני או דתי? אומר לך, איזה דתי? חילוני, עגילים, קעקועים, הולך מהשם שבת. אתה לוקח את הכסף, אתה לא נחשב גנב. מותר לך לקחת. למה הוא גוי? אתה לא צריך להחזיר לו את הכסף. לא שומר תורה ומצוות. הוא גוי בהלכה. בשולחן ערוך כתוב שהוא גוי. יהדות זה שמירת שבת. זה מתחיל בזה. רגע, רגע, אם הוא צריך להגיד בשומר שבת, מה אתה יודע? אז לא, אז אתה שואל אותם. הוא מחלל שבת, הוא מחכה, מה השם בשבת? מה השם? הגיל זה לא אומר כלום. הגיל יש גם שומרי שבת בימינו ששמים הגיל. לא יודע איך. אבל יש. כן, כן, שבת. חבר'ה, יש. כן, מונסי. שמעת מונסי? איזה דדל ראש מנסה לדבר איתך? בסדר, ימור. הנה, נתתי פה כרטיסים. מה רומן על ידי זה רב חזק הוא? איבד דרך עד שתיים איבד, לא יודע, לא יודע. אני אביא, אני אביא בזאת השם לכולם, אני אשמח על השם. אשתי ישנה אשתך בבית. מי זאת אשתך? גירו. כן? משפחה גירו. איך השם שלה הראשון? יש לה... ביסי הוא דתין, גמור. כן? אני באים אליי הרבה אנשים בשבת, הנה עכשיו באים לי 10 חבר'ה השבת. כל שבת באים, פותחים שולחן, דברי תורה, הכל. תענוג אמיתי כל השבת. שומרים שבת, מתחזקים. ברוך השם, הרבה הרבה, אלפים, אלפים של חבר'ה בוכרים בקווינס חזרו בתשובה. אלפים. למה קשה לי לחזור בתשובה? למה? למה? לא מספק אותי זה, אני רוצה. תגיד לי רגע, אשאל אותך שאלה. אני רוצה לחזור בתשובה. קודם כל קשה לחזור בתשובה במקום כמו מיאמי. קשה לחזור פה, זה כמו חוף הים. הרחוב פה, אנשים ערומים. כמו חוף הים. אתה יודע מה אתה צודק? אני רוצה מהבית כנסת ערומים. כן. אני אומר, וואה, הייתי בבית כנסת יום שבת. רוצה בחוץ, בום, אתה מסתובב, בום. איפה שאתה לא מסתובב? לכן כתוב שיהודי צריך לגור במקום שיש קדושה ובחורות צמורות. איפה שאתה מעניין? לא עושים חילונים בכלל. אבל יש פה מלא אשכנדים דתיים. כולם דתיים. יש פה מלא אשכנדים דתיים גם. בסדר, הם כבר הם דורות, זה לא דוגמה אליכם. אתם בעלי תשובה, רוצים להתחזק. אבל כל פעם שרוצים להתחזק, אני מתרחק.
עכשיו אני כבר לא מניח חודשיים וחצי תפילין. לא, אתה יודע למה? בגלל שאתה לא לומד מספיק תורה. אם היית לומד כמה שעות תורה כל יום, הכל היה כזה קלות בשבילך. התורה זה כמו אנטיביוטיקה לזיהום שיש לבן אדם. אי אפשר. אין כזה דבר אי אפשר. בכמה אתה? אתה עובד או שמה, יש לך עבודה פה? כן. היית לוקח חודש הפסקה בחודש אלול, היית בא אלינו למות סימשות על השואה. היית לומד חודש תורה, היית בעננים. מה, יש שותפים, אני לא יכול. חודש הזדגות או כבודו? אתה שואה. גם שבוע. משהו אתה יכול, אם היה חתונה עכשיו של איזה בוחרי ואיזה לא, היית עוד כמה ימים? לא, הוא שולח את אשתו. יום אחד אני עובד כבר. מה העבודה שלכם שזה כזה חשוב? ילמים. כולכם בג'ולרי? זה גם כן, עכשיו בא ממונסי בא גם כן. מה מונסי? הרב, אני חושב שאנחנו פה, אתה מדייגע לארץ וזה, כל ה... אתה מדייגע למצוות ולשבת ולכל זה, ולהפך פה אני חושב שיותר קל. כן. למה? פה אתה לא מרגיש את היהודי. אתה רואה את הגויים, אתה ניגע עליכם חיים. לא כולם, יש כאלה רוצים להיות כמותם. הנה, מי אתה תורא בוחר מניחים תפילין? יאני וזה, אם היו בארץ ברוס מניחים תפילין? לא מדבר אתה, בישראל. בישראל כולם, רובם כבר... לא אומר, לבוחר אני מדבר. אתם כולכם קיבלתם ממני דיסקים? לא. לא יודע, אני פעם ראשונה. אני לא יודע. עוד פעם אני רואה לך פעם ראשונה. קודם כל, זה כל אחד שיקח לעצמו DVD. תביא לי את ה-DVD. תעביר לי DVD. זה אביז. גימי בי זה אביז. יש לי קליינט. יש לי קליינט, אה, זה דבר שחדש. יא, תעביר לו. זה הסרט הזה? זה ה-DVD. זה הסרט? סרט, לא, זה סרט סמינר שלם בתוך DVD. זה מה שבאת אתמול כזה? לא, לא, אחרי שתראו את זה, תראו את זה. זה לשמוע באוטו. קחו, תשמעו את זה. זה אני רוצה באוטו, תן לי באוטו. הוא זה אתה או אתה זהו? כך, תעביר להם עוד. תן לי את זה של ה... זה לא יודע, רב. כך, תעביר. מה זה? אמרו, תן לו סטאפ כולם קיבלו שתיים? הנה לאוטו, כולם קיבלו שתיים? זה לא אוטו, זה DVD זה לאוטו. כולם קיבלו שניים? לא. אבל תבטיחו לי שאתם רואים את זה. איפה? תבטיחו לי. הבטחה שאתם רואים את זה? גם כזה. משהו בטוח עשור. אני לא לומד תורה. אני את האמת לא יודע, אבל אני מעדיף לשמוע באוטו. שמע גם באוטו וגם תראה ב-DVD. בואו איזה מוזיקה. חיזוק. חיזוק. זה אדיש נגע. שחור על גבי לבן. אני לא אומר לדיסקים, אני רואה איזה משוחרר, אני... אני אכפילים, זה חשוב בשביל עכשיו. אני עכשיו לא מניח אכפילים חודשיים וחצי, יש לי בעיה. אתה יודע מה כתוב עליך? 600 אלף שנה בקרב. שהכבד שלא מניחה אכפילים נקרא פושע ישראל, הקדוש ברוך הוא. פושע ישראל, לנצח, זה... לא, ככה כתוב. זה לי טוב, אתה... מה כתוב? בן אדם לא רוצה לחזור בתשובה שקורה. אתה יודע למה? אני חושב שהתורה שלנו זה כמו שזה פחד. אתה זה, אתה פושע, לא תכנס לגינו, אין לך חלק לא לעומד. יותר מ-50% אנשים חוזרים בתשובה, הם חוזרים בגלל ריזן. ריזן. חוזרים. בגלל מה? אם אחד לא יכול להתחתן, פתאום נכנס לדעת, זה מתחתן. זה מה שאני אומר לך. אחד לא יכול להביא ילדים, אחד לא מספיק.